בוא תשמע את ההוא אומר לי, בוא תשמע אותו, תראה מה הוא אומר, אתה תאמין לו. אמרתי לו, אני לא אשמע אותו ולא רוצה לשמע אותו ולא מאמין לשטויות שלו. תגיד, אתה השתגעת? מה, אתה מסית ומדיח? מה זה השטויות הללו? בוא תשמע את ההוא, בוא תשמע את ההוא. מה זה? מה זה? מה זה? התורה ניתנה לי, מה שחרה? בוא תשמע אותו ובוא תשמע אותו. מי יכול לשנות את מה שאמרו גדולי ישראל? תגידו לי, שיבואו מיליון איש, מה הם יכולים לשנות את דעתם של גדולי ישראל? לא, גדולי הדור לא יודעים. זה כפירה שאין דוגמתה. איך נקראו גדולי ישראל? עיני העדה. למה? שמואל הנביא נקרא הרואה. למה? הוא נביא. גדולי ישראל נקראו עיני העדה. למה? הם צופים למרחוק. בורא עולם מודיע להם את מה שצריכים לדעת. אין דבר כזה בעולם שיגיד לי גדולי ישראל לא יודע. שטויות והבלים, כמו שאנשים אומרים. הרב עובדיה, אפר לפיהם, אני מפחד אפילו לחזור על זה. הוא בובה של דרי. מי שאומר, או שגם הרב חיים קניבסקי עליו שלא אומר את זה. הוא לא יודע כלום. זוכר שראינו את זה ביחד, שאומרים לו, הרב, אנשים אומרים שהרב לא יודע מה נעשה. מי אומר את זה? אז הם אומרים לו, זוהר, איזשהו גויים. אני יודע הכל, אין משהו שאני לא יודע. הכל אני יודע, בכל אני מעורב. אין דבר, רבותיי, כל בוקר אחרי תפילה, הרב יושב עם חברי הכנסת, הרב עובדיה, אני הייתי אצלו בבית. והם נותנים לו הכל, תזכיר על כל מה שהם עושים. והוא נותן להם על הראש עכשיו מה שצריך, והוא לא מוותר להם. אז השטויות הללו. רבותיי, אם יש בעולם מישהו שדואג לכלל ישראל, זה גדולי ישראל. והמפלגה שלנו, המיוחד שבמפלגות הללו של החרדים, הם לא עושים מה שהם רוצים, מה שעולה על רוחם. מה אמרו הגדולים? זה מה הם עושים. אני שואל אתכם שאלה, אם שאלו את הגדולים, תגיד, לעזור למסכנים או לא? הלא, אל תעזור להם. יש דבר כזה? מה אתם חושבים? מה? אני לא מבין. שההוא בא ומה שבא לו בראש שלו? זה עולם אחר לגמרי. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי. החלש יאמר גיבור אני. כל אחד ידע את גודל השעה, את גודל האחריות, את גודל המטרה והמטלה שיש לנו על הראש שלנו. ורק ככה אנחנו נוכל באמת, רבותיי, להיות קרובים אל הקדוש ברוך הוא. הנה ריבונו שלו, אפילו שלא הבנתי, לא מבין כלום, יש כאלה אומרים, תשמע, אני לא מאמין באף אחד, אל תאמין, תאמין בשם. ומה השם אמר? לשמוע בכל הגדולים, תעשה מה שהוא אמר. אף אחד לא ביקש ממך. שים את הפתק ותדע לך, הפתק הזה שווה מיליונים. פתק אחד, אח שלי. יש קונה עולמו בפתק אחד. אחד שמת, שתבח שמו לעד.